איתנו כאן יצחק טסלר, מסביר פיקוד העורף. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. יצחק טסלר, כמה דברים מפיקוד העורף. ראינו את הירי אתמול שמתרחב בגזרת הצפון. אנחנו גם לקראת שבת. שוב, כמה חידודי נהלים, ואיפה אנחנו עומדים מבחינת ההנחיות? אוקיי, אז אנחנו תכף נדבר על הגל השקט של ערוץ 14, ובואו נדבר רגע על ההנחיות. האויב לא מפריד ולא מבחין בין שבת ליום חול, ולכן ההיערכות שלנו היא גם בשבת הקרובה, כמו ביום רגיל, להיערכות מותאמת. דבר ראשון, אין שום בעיה, מי שרוצה לנסוע לבני משפחה, לשבת, אין שום בעיה. פשוט רק לוודא שיודעים את הכללים, שבמקום שאנחנו מגיעים לדעת כמה זמן יש לנו מרחב התגוננות. למשל, יש מקומות שזמן ההתגוננות הוא קצר יותר. אם זה ירושלים, בני ברק, זה דקה וחצי, יש מקומות בצפון ובדרום שזה חצי דקה. אז צריך פשוט להתכונן מראש. לדעת שכשאנחנו נוסעים בכביש, יש לנו את האפליקציה של פיקוד העורף שתטריע לנו בדרכים בין עירוניות. אם יש אזעקה, מורידים את הרכב לצד הדרך, עוצרים בזהירות, מתרחקים מהרכב, מכסים, שוכבים על הקרקע, מכסים את הראש בעזרת הידיים, ממתינים 10 דקות ואז ממשיכים בנסיעה. אם זה אוטובוס בין עירוני, האוטובוס יעצור בצד, לא פורקים מהאוטו כדי לא ליצור דוחק, מורידים את הראש מתחת לקו החלונות, מכסים את הראש בעזרת הידיים, 10 דקות וממשיכים. קנלים בדרך לבית הכנסת. קודם כל, צריך להכין את הבית לשבת, וזה אומר להשאיר אור דלוק בממד כל השבת וגם במסדרון, כדי שאם חס וחלילה צריכים למהר לממד באמצע הלילה, לא ניפול וניקשל. השבוע, הרבה מאוד מהפצועים קל ובינוני, זה היה אנשים שרצו לממד ונפצעו, אז בזהירות, גם בשבת. מעבר לזה, כשהולכים לבית הכנסת, צריך לוודא שהילדים הקטנים הולכים עם ההורים או עם אח גדול, ושלא ילכו לבד, אלא עם בית הכנסת ממש צמוד לבית. יש גם כאלה שמארגנים הערב מנייני חצרות, כדי שאם תהיה אזעקה, אפשר יהיה להגיע במהירות הביתה, מכיוון שבבתי הכנסת אין בדרך כלל ממדים שמכילים את כל האנשים. אם אתם כבר בבית כנסת ויש אזעקה, מי שקרוב לממד נכנס ונועל את הדלת, השאר נשכבים על הרצפה בבית הכנסת, מכסים את הראש בעזרת הידיים, ממתינים 10 דקות וממשיכים בתפילה. לגבי הגל השקט בערוץ 14. כן. אז קודם כל צריך לוודא שבטלוויזיה ובממיר מבוטל האופציה של שומר מסך, אבל זה לא תמיד אפשרי, כי גם בפרטנר אפשר להאריך עד 16 שעות ולא מעבר. ולכן הפתרון הפשוט ביותר הוא במחשב האישי שלכם בבית, להפעיל את ערוץ 14, תוודאו שהכל פועל וששומר המסך מבוטל. עכשיו, ערוץ 14 יפרוץ בשבת אם יהיה אירוע מאוד מאוד משמעותי. אם לא, אתם תראו על המסך את הכתוביות עם האזהרה, איפה יש התראות, והפריצה לשידור באולפן, גם עם נציג של פיקוד העורף, תהיה רק במקרה ויהיה אירוע משמעותי. בנוסף, אני ממליץ לכם לעשות במחשב גם את האפליקציה של האתר, פורטל החירום הלאומי. צריך לוודא שההתראות פועלות. חשוב מאוד שההתראות פועלות, ולסמן באיזה יישוב אנחנו רוצים שההתראות יפעלו, רק ביישוב שבו אתם נמצאים, כדי שלא תקבלו התראות כל השבת בכל הארץ. אז אני מדגיש, ערוץ 14 יפרוץ לשידור אם יהיה אירוע חירום, במקביל להשאיר את הלשונית של פיקוד העורף פתוחה, לבטל את שומר המסך, לוודא שהכל עובד, לוודא שרק היישוב שלנו מבצע התראה, כדי שלא תהיה פריצה של כל האזורים, ובעזרת השם תהיה שבת שקטה ובטוחה. יש לנו עורף חזק, יש לנו צבא חזק, יחד אנחנו ננצח. כן, כל כך חשוב הדברים מהללו, ההנחיות מצילות החיים. רב סרן במילואים יצחק טסלר, מסביר פיקוד העורף, שוב תודה על הדברים, ואתה כמובן עוד מלווה אותנו כאן על כל מקרה שנצטרך או שלא נזדקק לו. תודה, תודה רבה. תודה לך.